שלום לחברת הכנסת לימור הר מלך. אז איך התחושות להגיע פה להפגנה של הימין? התחושות מאוד מאוד מרגשות לראות את הדבר הנפלא הזה, ממש עם ישראל. אתה יודע, אני מסתכלת על זה, מה אני רואה? אני רואה עם בריא, עם שלא איבד תקווה, עם מאמין, עם שדורש ובא ואומר לנו, אנחנו מאמינים שאפשר לתקן, בבקשה תתקנו, בבקשה תתקנו. ואת הקול הזה אני מבקשת עכשיו להעביר לראש הממשלה שלנו, ושיבוא הבית ותראה את הדבר המופלא הזה, תראה את המאות ועשרות אלפי אנשים שמגיעים לפה ובאמת מראים נוכחות ואומרים, אנחנו ניצחנו בקלפי, ביקשנו, דרשנו תיקון, מכסת הסבל כבר אי אפשר לעמוד בה, אנחנו מבקשים תתקן, תתקן רפורמה. יש פה השימוש ברפורמה משפט, בביטוי רפורמה משפטית, בעיניי זה לא רפורמה אלא תיקון. יש פה תיקונים שצריכים לעשות כדי שבאמת יהיה פה טוב לעם ישראל. מה חסר לנתניהו? אבל מה הסיבה? זאת אומרת, אנחנו רואים פה את באמת המונים מאחורינו, את הקול שלך. מה הסיבה שנתניהו בינתיים מעכב את הרפורמה הזאת ועוד נושאים אחרים? מילה אחת, אומץ. אומץ. בנקודה הזאת נדרש אומץ מנהיגותי. על דעת זה הוא נבחר. עם ישראל בחר בו על דעת זה. עם ישראל נתן לו הזדמנות להניג אותו שוב ושוב. עם ישראל מאמין בו, ונדרש ממנו את האומץ המנהיגותי לבוא, לעמוד ולדאוג שבאמת לתת את המענה לדרישה של עם ישראל. לא יכול להיות. לשם כך הוא נשלח, והוא צריך לעמוד מאחורי זה. ולא להתבלבל מכל רעשי הרקע. לראש הממשלה שלנו, כרגע אני חושבת שנדרש ממנו אומץ מנהיגותי.